חבר הכנסת יואב קיש, שלום לך. שלום, יבגי. חבר הכנסת קיש, זה היה ספתח שלך היום כיושב ראש ועדת הפנים, ואתה בוחר לפתוח את הישיבה עם ציטוט מדבריו של ראש הממשלה המנוח בגין על אותם 66 פליטים וייטנאמים שקלטה ישראל בשעתו. לא שכחתי מאיפה אני בא, אתה אומר. חד משמעית, זה שלא ילמדו אותנו על נושא פליטים, על נושא מה זה מסורת יהודית. הנקודה העיקרית פה זה בעצם קמפיין השקרי שבא ומציג את אותם מאגרי עבודה כאילו הם פליטים. הראינו את זה בדיון, נשאלנו את הרשויות, שמענו, אנחנו את הפליטים נשמור ונתן להם את כל הזכויות, ומצד שני אנחנו לא נאפשר למאגרי עבודה להגיע לישראל ולשנות את אופייה של מדינת ישראל. זה שקר אחד שהופרח. כן. שקר שני שהופרח בוועדה זה האמירה באמת פופוליסטית וזולה, ובמידה מסוימת גם זילות שואה, שלוקחים ואומרים זה שואה, מה שעושים להם, מעבירים אותם לרצח. גם זה שקר מוחלט. אנחנו בדקנו בדיוק לפי מה שאמר בג"ץ, שעשה בדיקה מלאה, ובמקום הזה לא יכול להיות שמי שקודם נתן משקל לדבריו של בג"ץ עכשיו מתעלם ממנו. העברה למדינה שלישית בוצעה תחת בדיקה מלאה של בג"ץ, תוך כדי שמירה של כל הזכויות של אותם מאגרי עבודה, ולכן הטענה הזו היא שקרית. Okay. אנחנו נמשיך במדיניות הממשלתית של פינוי מאגרי העבודה. אבל אפרופו ההיסטוריה הזאת שאתה מזכיר, האמירה הזאת של חברת הכנסת זנדברג, אתם חברים של נאצים, אמירה שכוונה גם אליך. תשמע, יש פה ניסיון של השתקת פיות. מי שלא חושב מה שחושבים במרץ וחבורתו, אסור לו לדבר. בוועדה שלי זה לא יקרה. וחברת הכנסת זנדברג התפרצה והשתלחה ללא הפסק. בסוף הוצאתי אותה. כשיצאה היא בחרה להשתמש במילה שפשוט שערורייתית. הוגשו כנגדה תלונות לוועדת האתיקה. אני מאוד מקווה שוועדת האתיקה תטפל בה בכל חובד הראש. היא לא חוזרת בה מדבריה. לצערי, אולי זה שהיא מתמודדת בפריימריז העביר אותה על דעתה. אני מקווה שתתעשת, לפחות שתתנצל, ושאנחנו נפסיק לשמוע את הביטויים האלה בכנסת. כן. את הכבוד השואה צריך לשמור, ולא להפוך את זה לשון מטבע נפוץ. וברמה הפרקטית, חבר הכנסת קיש, איך מבטיחים שמבצע הגירוש הזה יתנהל כמתוכנן, כפי שקבע הממשלה, כפי שישר בגץ שהזכרת, מבלי שארגונים כאלה ואחרים, או חברי כנסת כאלה ואחרים, יסכלו את המבצע הזה, יעקבו אותו? זו שאלה טובה. אנחנו נמשיך בוועדה לעשות מעקב. מדי מספר חודשים נזמין גם את השר, גם את הגורמים הרלוונטיים שיציגו איך זה מתקדם. אין ספק שיש קמפיין עצום שפועל בשביל להשאיר את מאגרי העבודה האלה במדינת ישראל. אנחנו בוועדה נמשיך לעקוב, נמשיך לראות, נחזק את ידי הממשלה במהלך הכל כך משמעותי הזה ששומר על צביונה של מדינת ישראל. חבר הכנסת יואב קיש, יושב ראש ועדת הפנים, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה וערב טוב.